שוב פה. אני רוצה לשמוע מה התוכנית החדשה שלך. איך אתה מתכוון לצאת מהישיבה ולהגיע לאיתי? עוד לא בטוח. אוקיי, אבל מה התוכנית? יש איזה בחור אחד, דוביד, שרוצה לצאת להתרמות מחוץ לישיבה. אז שכנעתי אותו שאם הרב יסכים, אני אצטרף אליו. אם הרב יסכים? אל תדאגי, הוא אוהב את דוביד. כן, אבל למה שהוא יסכים שאתה תצטרף? הוא יסכים. אוקיי, תקשיב. איתי בחזרות מחר הבוקר, אז תלך לשם מחר הצהריים. ואליהו, אסור שהוא ידע איפה אני, וגם לא מאיפה אתה. בסדר? אז אל תיתן לו שום סימן. ואני רוצה לכתוב לו איזה משהו, אז פשוט תיתן לו ותברח. סבבה? אוקיי. אוקיי, איפה יש דף? כבר לא, אני כבר יודעת איפה יש. די, נו תקט. אתה תמצא את הבית שלו בלי מפס? בלי מה? אפליקציה כזאת של מפות. לא, אני צריך שום אפליקציה, יש מפה בכל תחנת אוטובוס. אוקיי. תודה, אליהו, תודה. אתה מציל אותי. אני מקווה שהאב לא יעלה עליי. הוא בודק אותי עכשיו כל הזמן. תגיד, למה אתה שם בכלל? כאילו, אתה אובייסלי לא בעניין, אז למה אתה פשוט לא אומר להם שאתה לא רוצה ללמוד בישיבה? פשוט להגיד להם. כן. מה הבעיה? אין שום בעיה, זה רק יהרוס לי את החיים. הרב רבינוביץ' הולך להיות הראש ישיבה, את יודעת מה זה יעשה לו אם הבן החורג שלו מתקלקל? אבל כולם קולטים שלא טוב לך שם, שזה לא באמת מה שאתה רוצה. נראה לך שמעניין פה מישהו מה אני רוצה? מי ייתן לי לעזוב ישיבה? הוא בשביל ללמוד משחק? שחקן אצלנו זה מקצוע בזוי, זה כמו ליצן. איזה פסה. אין לי כסף, אין לי מקצוע. כל מה שאני יודע זה רק ללמוד תורה, וגם בזה אני לא משהו. אם אני יוצא עכשיו בישיבה, אז אני מוכרע מהמשפחה שלי לכל החיים. בלי אמא שלי, בלי חני, בלי דבורי. אתה רציני? באמת לא דברו איתך? מה את מתפלאת? אם תחזרי בתשובה מישהו מי שמדבר איתך? אני תקוע פה. שיעור משחק מספר אחד. להשתמש באירועים אמיתיים מהחיים שלך בשביל לעורר אצלך רגשות.